אני זוכרת שהוא בא אליי ומי מסתכל בי בעיניים הכי שחורות ויוקדות, מין עיניים שחורות כפחם, ואומר לי, you are bad chabad people, you are good people, please help me, please save my life. והוא מתמוטט, ואנחנו לוקחים אותו, ואני זוכרת שאנחנו ככה רוחצים אותו, ומתחילים ככה, מנסים להבין מה קורה עם הילד הזה, קודם כל מביאים רופא, אגב, לרופא שלנו. רגע, שנייה, חני, יואו. כן. מה, זה מטורף מה שאת מספרת. החיים שלנו מטורפים. בים הגיע אלינו לפני 9 שנים, גוסס למעשה. הוא הגיע, אני זוכרת, זה היה ילד עירום כביום מבלדו, יש לו שקיות זבל שעוטפות אותו, כל כולו חבלות ופצעים וחתכים בכל הגוף, בפנים, בגוף. מאיפה הוא הגיע ככה? הוא זהו, שזה סיפור, הוא הגיע מכפר מאוד מאוד נידח בדרום נפאל. זה בסדר שאנחנו מדברות על זה? כן. זאת אומרת, הוא מרשה. אותו, כן, כן. הוא אומר, אמא, אם זה יעזור לעוד אנשים, את יודעת, לרצות לקחת ילדים מהרחוב, אני מרשה לך הכל, כולל הכל. והוא למעשה שנים התגלגל ברחוב, הכניס את עצמו לבית יתומים, יצא מבית יתומים, התחיל להתגלגל בכל מיני מקומות, ככה ניסה להיות רועה צאן, גם שם ניצלו אותו. סיפור מאוד מאוד קשה, עד שהוא הגיע לקטמנדו, ובקטמנדו, אנחנו למעשה, יש לנו מסעדות בנפאל, אז אנחנו כל ערב לוקחים ככה חבר'ה שלנו, חבר'ה צעירים, מטיילים שלנו, והם בעצם הולכים ומחלקים אוכל. במקומות, לילדי רחוב, לאנשים שאין להם מה לאכול. בעצם אתם הקמתם שם את בית חב"ד לפני 20 שנה. אנחנו הקמנו את מרכזי חב"ד בנפאל. כן, עוד כשעוד היה לנו תינוק קטן, בן שנה, היום בן 21. וואי. יש, כן, יש ככה עוד 6 ילדים, ברוך השם, שחלקם, רובם נולדו בנפאל למעשה. ובים, באותו ערב לפני 9 שנים, עקב אחרי אותו מנדי, הבחור ש... אחד הבחורים ש... מנדי, את יודעת, כמעט לכל חב"ד קוראים מנדי. והוא עקב אחריו, והוא אמר לו, אתה רוצה עוד אוכל? מה יש לך? מה אתה צריך, ילד? והוא ככה החזיק לו במכנסיים, וניגב את הנזלת שלו על המכנסיים שלו, ואמר לו, לא, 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 אני רוצה לראות את האימא של ההולי האוס הזה, של הבית הקדוש הזה שמביא אוכל. ככה בים אמר? כן, כן. זה שובר את הלב, כן. שמגיע ילד וזועק ככה לעזרה. כן, כן. בכיתי. בכיתי, אנחנו שם מרימים אותו, שמים אותו על כיסאות ככה וקוראים לדוקטור שממש מחיה את נפשו וזה תהליך, זה תהליך. אני זוכרת שאני לוקחת את הילדים שלי שהם באמת ילדים מדהימים. את יודעת, ילדים שאת לא צריכה להגיד להם תאהבו, תתנו. זה ילדים שחווים נתינה וחווים אהבה. פשוט אמרתי, אני מתייעצת איתם והם מסתכלים עליי באמת בעיניים טהורות ואומרים לי, אמא, מה את שואלת פה בדיוק? ברור שהוא אצלנו, מה, אנחנו שולחים אותו עכשיו, זורקים אותו בחזרה לרחוב, אין מצב, אמא, מה השאלה הזאת בכלל? ואני נושמת עמוק, כי זה מה שרציתי בתוך תוכי לעשות, וחזקי האיש היקר שלי, שכל כולו לב ונתינה וחסד, זה היה ברור לו שזה מה שאנחנו עושים. ואני יכולה להגיד לך שקודם כל, לשקם ילד שהיה ברחוב, תת, ילד רחוב שאנחנו אפילו לא יודעים את הגיל שלו. תת, הוא לא ידע בן כמה הוא אז? לא. אנחנו חושבים שהוא בערך בגיל של שמוליק שלנו. ששמוליק, הבן שלי הוא בן 17, אז הוא אולי גדול ממנו בשנה. זה ללמד אותו איך הם מקרצפים את הגוף, איך מצחצחים שיניים, וזה המון סיוטים. ובלילות אני עוברת בחדר שלו ושומעת בכי כל הזמן, ואני אומרת לו, אמא פה, אמא פה, בים, אמא פה. יו. והיו שנים מאוד קשות. זה לגמול אותו מהסמים שהוא צרח ברחוב כדי לשרוד, כי את יודעת, המציאות הזאת, עד שאת לא מגיעה לנפאל, את לא מבינה באמת, אורית, מה זה עוני? הגענו זוג צעיר עם תינוק על הכתפיים, לפתוח את הבית חב"ד, בתי חב"ד בנפאל, ואני זוכרת שאני רק יוצאת מהמטוס ומיד ילד, אנשים בלי ידיים, בלי רגליים, אני פתאום קולטת שסוגרים אותם בקופסאות קרטון שהם ילדים כדי שהם כשיהיו מבוגרים יותר יוכלו לקבץ נדבות בצורה מעוררת רחמים יותר, כי אדם שהוא נכה. מי עושה להם את זה? ההורים. ההורים. כשהם יודעים שהילד שלהם יהיה מעוות ויוכל לקבץ נדבות באזור של התיירים, של המטיילים, כשהוא, את יודעת, ככה קצת מעוות יותר, יהיה לו קל יותר. את יודעת, זה מין, זה נשמע אכזרי, אבל בלב שלהם זאת חמלה. ויש את הסרסור של ילדי הרחוב, הרי סיפרתי לך שבים היה מלא בחתכים. מסתבר שכל פעם כשהוא לא הספיק, הצליח לקבץ מספיק נדבות, והוא אמר, אמא, אני אף פעם לא הייתי מוכן לגנוב. אז היו חותכים לו בבשר החי. אני עוד צריכה להקל בכלל את המונח סרסור של ילדים. כן, ובעצם זה פה, הוא למעשה לא דואג להם לכלום. הוא מצל מינית ילדים, זאת המשמעות? לזה אני לא נכנסתי. סרסור של ילדים? לא, זה פרוטקשן שלא יפגעו באותו ילד בלילה. זאת אומרת שכשהם נשכבים על הקופסאות קרטון שהם מסדרים לעצמם, הם יעברו את הלילה בשלום ובבטחה. אגב, כשאנחנו לקחנו אותו, פתאום התחיל, היה מטר של אבנים לתוך החצר של הבית חב"ד ולא הבנו מה קרה.
ואז באמת קלטנו שהסרסור של ילדי רחוב הפעיל שם את ילדי רחוב, גנבנו להם ילד. לקחתם לו הכנסה. לקחנו לו הכנסה, פשוט מאוד. עובד שלו. אני זוכרת ששילמנו, אני לא זוכרת בדיוק את הסכום, כמה מאות דולרים, וחתמנו איתו על חוזה שהוא לא לוקח אותו. והילדים שזרקו עלינו אבנים מסתכלים עליי בעיניים קלות, והם גם מבקשים ממני בשקט שהוא לא ישמע האחראי שלהם, והם מבקשים ממני, קחי אותנו גם. איך הגעת? שאני אעזור להם בדרכים אחרות. ובאמת אני משתדלת. וחביב אדם שנברא בצלם, ואנחנו אור לגויים. ולהיות אור לגויים זה לא לדקלם את זה. יש לך אור בעיניים, חני. גם לך אורית. לא, באמת. מה שלמה היום? אז זהו, שהוא בנפאל. תקופת הקורונה. אנחנו יצאנו במטוס חילוץ האחרון שככה יצא, הזרנו את כל המטיילים. למה הוא לא בא איתכם? אין דרכון, אין לו בכלל דרכון ישראלי. אני אגיד לך משהו, אני אומר לך משהו שהוא מאוד היה חשוב לנו מההתחלה. לא היה לנו רצון לרגע לא לגייר אותו, לא לשנות אותו. הוא יהפוך להיות נפאלי משכיל והוא יעזור לעם שלו. כל הזמן אמרנו לו, אל תשכח אנשים במצוקה. בכלל, אני חושבת שהוא בעצמו נותן המון המון שיעור למטיילים שלנו. זה מצחיק, המטיילים שלנו באים לבית חב"ד, לשער של הבית חב"ד, הוא כזה נמצא וככה עוזר לחבר'ה עם התרמילים, ואומר להם, אני בים, בים ליפשיץ, אני עוזר. בים ליפשיץ. רגע, אתה הבן של הרב, אומר, כן! הוא קורא לך אימא בטבעיות כזאת? כן. מתגעגעת? מאוד. כן, אנחנו כל הזו מתכתבים, מדברים. וברגע שאני יודעת שיש עליו עכשיו קורת גג ופת של לחם ואנשים שדואגים לו, אז זה כאילו, זה אצלי, אני יודעת שהוא בסדר. כן. בכלל, שרנו המון אנשים שאנחנו מאוד קשורים אליהם שם. אני יודעת שאת לא אוהבת לדבר על זה, אבל אני חייבת לשאול אותך על המשואה. כי את נבחרת להשים משואה, ולא כל כך פרגנו לך בחב"ד, וויתרת על זה. את חושבת על זה? זה מעסיק אותך לפעמים? אני אשקר אם אגיד שלא. זה מעסיק אותי. אבל מההתחלה אמרתי לעצמי, וזה עדת חסקי, שהוא תמיד כזה מחזיר אותי לשפיות, עדת חסקי זה העוגן. הוא אמר לי, חני, מה אנחנו? אנחנו אנשי שלום, אנשי אהבה. מהרגע שמתחיל להיות סביב כל הדבר הזה, משהו שהוא הפך, שזה מחלוקת, כן? שזה, מה נרוויח מזה? איך את מדמיינת את החזרה שלך? איזה כיף יהיה לחזור. עוד שיחות עם מטיילות, עוד שיעורים, עוד דיבור, עוד... הכל עוד, ממש הכל עוד, לגמרי. תמיד הייתי קצת כותל מערבי של כולם, כזה... תמיד כזה, דעת, אני בונקר של סודות. יש אצלי כל כך הרבה סודות שאנשים מפקידים אצלי, וזה לעולם לא יצא. ואם אני צריכה, לי יש את חסקי. שזה ה... כן.